שירי אדל, בוקר טוב. בוקר טוב, עטילה. בבחריין הלא רחוקה, תכף נדבר על זה. אבל אנחנו פונים אלייך הבוקר כדי לדבר איתך על העובדה שעוד מעט לא היו מדינות אדומות. זה בגלל שהווירוס הוכחד או כי יש שינוי מדיניות? אכן, ממחר, יום שני, בעצם כל מדינות העולם יהיו פתוחות בפני הישראלים, משהו שלקח קצת יותר מדי זמן, יש שיאמרו, אז לשאלתך, זה לא הקורונה שגבעה לה, אלא הלחץ, הלחץ עשה את שלו לפני תביעות בבגץ, ובנט, ראש הממשלה, הקבינט הבינו, מה שבאמת הבינו כבר באירופה לא מזמן, שאפשר לחלק את העולם לשניים, למדינות אדומות, מדינות ירוקות, בארץ קוראים לזה קצת אחרת, זאת אומרת שאין יותר מדינות שהטיסה אליהן ישראל אסורה. ממחר, כל מי שיש לו תו ירוק חדש, שזה כמובן התנאים החדשים שהתחילו מהיום, יוכל לטוס לכל מדינה בעולם ולחזור ללא בידוד, מלבד 24 שעות עד לקבלת תוצאה שלילית. אם אין לכם תו ירוק, אז אתם יכולים לטוס, אבל חוזרים לבידוד מלא של 14 אבל ימים. שירי, זה אני, השינוי המהותי. אבל אני רואה בעולם שבמדינות מסוימות עדיין יש רשימות, רשימות של מדינות אדומות, רשימות של מדינות ירוקות. יש דבר כזה, למה אנחנו מבטלים באופן גורף, האם זה לא מסוכן? תשמע, זה שאלות שאתה צריך לשאול קצת מעליי, אנשים שבאמת מתעסקים עם זה ביום-יום. אבל כשאתה מסתכל על אנגליה, בריטניה, היא כן הבינה שאין כתום וצהוב וירוק זוהר, זה או ירוק או אדום, ואנחנו הולכים לכיוון הזה, גם בארצות הברית וגם מדינות אחרות באירופה, אגב, איפה שאני נמצאת כאן, בבחריין, גם כן, לא עושים את ההפרדות של המון המון סוגי מדינות, כי זה פשוט לא עובד. זה מה שהבינו, והלחץ הזה גבר וגבר, והגיע בסופו של דבר למיצוי, והנה אנחנו רואים את התוצאה מחר, ביטול המדיניות הזאת. זה לא אומר שאין יותר מחלות, אבל יש מחוסנים, והבינו שהחיסון הזה באירופה, הבינו ועשו הסכמה עם ישראל, האיחוד האירופי, ומקבלים את החיסון שלנו, הוא יפתח דלתות לא רק למדינה, הוא יפתח דלתות לישראלים בתוך המדינות, בתוך האטרקציות, בתוך המוזיאונים, נוכל להיכנס חופשי בהצגת תעודת חיסון, וזה בעצם השינוי הגדול. הבינו שהחיסון הוא מה שמשנה כאן. אגב, שירי, התו הירוק שלנו, כולנו מנסים להוציא בשעות אלה באפליקציה, הוא תקף לכל מדינה, נגיד צרפת או גרמניה או הולנד או כל מדינה, באים התו שלנו? בדיוק. זה ההסכם שהגענו אליו עם האיחוד האירופי, שהתו הירוק הישראלי, שלושת החיסונים או שני חיסונים פחות מחצי שנה או החלמה וחיסון, אלו מנפקים לנו בעצם דרכון ירוק לעבור בתוך המדינה בקלות, מה שלא היה עד עכשיו, היינו מסתבכים, והיינו צריכים לשכנע שהתחסנו או לא התחסנו, לך תדבר עכשיו צרפתית ותסביר, אז כן, כמו שאמרת, בכל מדינות אירופה וגם בבריטניה, אנחנו יכולים לעבור חופשי ולהיכנס לשם. לגבי הכניסה לכאן, זה עוד מתעכב וזה עדיין לא קורה. כן, שהחיינו עכשיו, כמו שאומרים. נכון. ביום חמישי האחרון הגיעה חברת תעופה חדשה לישראל, גולפר. לא כל יום פותחים קו חדש ומשיקים בין שתי מדינות, ולכן אני נמצאת כאן בבחריין, יעד חדש לחלוטין. אנחנו בעצם הישראלים הראשונים שנמצאים כאן, שהם לא דיפלומטים, יאיר לפיד, רק אתמול חזר מכאן לאחר ששהה כמה ימים. זה מה שנקרא הדובאי החדש, או המזרח נסיכות החדשה, שבעצם רוצה מאוד מאוד לראות כאן ישראלים. קבלת פנים, באמת אחת החמות והמקבלות שהכרנו, הם מאוד מחכים לנו. זו מדינה שהיא בעצם, אתמול ככה אמרו לי, זה דובאי כמו לפני 20 שנה. מה הכוונה? יש פה את כל הפסיליטיז, את היוקרה. אגב, פחות יקר מדובאי מבחינת מחיה או קניונים, אוכל וכו'. וכל המלונות הכי יוקרתיים, 5 כוכבים, ואטרקציות, וים טורקיז, כמו שאתה רואה מאחוריי, אבל בשעתיים וחצי טיסה, שזה יותר קרוב, ובלי כל ההמולה של המוני התיירים מכל העולם שזה קורה בדובאי. חכי. עוד הצעירים יגלו את מה שאת גילית. את אומרת, זה קרוב, זה זול, וזה נעים. יש אטרקציות? יש אטרקציות, וחשוב להגיד, גם הליברליות פה והשוויון המגדרי הרבה יותר חזקים מכל מדינה אחרת במפרץ הפרסי. אפשר ללכת חופשי, אפשר לשתות אלכוהול, אפשר להתלבש איך שאתם רוצים, אף אחד לא יעיר לך ברחוב, מאוד מאוד ליברליים. אפשר לראות נשים בחיג'אב, בבורקה, וגברים מכוסים בגלביות, אבל כל אחד עושה מה שהוא רוצה ומה שהוא מאמין. יש כאן גם בכנסת, יש שוק מאוד מאוד גדול שישראלים יאהבו,
ריזורטים מטורפים. יאללה, מגניב. באמת, יעד מעניין. יאה, אוקיי, תבלי, תודה רבה, שירי ידע ובחרין. ביי, להתראות. תודה, להתראות.